ואנחנו במו העיניים, פרשת דבורים, והמס לילה הדבורים. אנחנו עכשיו בשיעור שישי, באמצע נפש השירוסי בחורים. אתמול הסביר המו העיניים, מה זה חורון? חורון זה כל מצב שאדם יש לו תחושות לא טובות, היום קוראים לזה טריגר, שהוא מרגיש שהרגשות הולכים להציף אותו, הוא מסתכל מה זה ועל מה זה, הוא מסתכל בכל תחושה לשמוע שזה בא מהבן שלנו, הוא לומד את התורה בצורה כזאת, מקיים את הקדוש ברוך הוא, את עבודת השם, בצורה כזאת שכל דבר זה סיבס מהקדוש ברוך הוא. אז לא רק מלא את המידע שלו, בחזרה, הכל מי שיש שייכס אליו, גם מלא אותו. זה שהנפש אשר עושה בחורם, והוא מביא כל פעם שהיה איזה חורן אף, אז כל פעם, במקום להוציא את החורן אף, המתוק היה, לא רק בשבילו, רק כל הנפשות השייכים לו. פעם שאלתי, עולה לבית, זאת אומרת שמות היה רץ הבן המקווה. שאלתי פעם אחד לגבום, למה היה אין שרץ ככה בן המקווה? זה אומר שהיה לו טבע מתרגז. כל פעם, אפשר בטיש, נכנסים כל מיני אנשים שמרגיזים. אז מתי שערה אותם, זה היה קם מהר, רץ למקווה, בשביל זה עצמו, שעלה לו רק את האב ממנו לתרגז. נביא פה למטה בהשוואות, נביא את המרעיניים בפרשס, איך לכו? המרעיניים מסביר, ועשה נפש אשר עושה בחורם, תאגן אינקרס דה שבידה לא יראיסה בחורם. מה פה שבידה לא יראיסה בחורם? וכל הנשומס יש להם אחיזס באויסיס הטרם. כל הנשומס קשורים אחד עם השני. אין כזה דבר שני פה לבד. אומר למי שאויסי בתויר, אם אתה עולה, עולים איתו, אמרנו אתמול, אלופן ורובס נשומס. אדם שמקרה מצעשה יקראוי ואויבד לשם באמס הפי התויר, מעל הנשומס שיש להם אחיזו בתויר. כל הנשומס, אתה בעצמך לא יודע מי הם, מה הם. וכמו שיש נשומס נפילים במרדגוסים ומישראלים, כמו שיש נשמות אצל היהודים שצריכים לעלות אותם, אותו דבר, נספזי כמה וכמה נשומס קדושס בין אמס. יש את הסיפור הידוע אצל עמי יוסף, שבלילה שייני של פייסח, גמר את הסיידה, הוא חשב מה אני יכול לעשות עכשיו, התחיל לזכר שעכשיו זה ליל שייני של פייסח, אז היה סיבס אסתר, והוא לא יכל להבן, אז הוא החליט שיקרא את המגילה. הסיפור שלו שבא נשום עליו מלמה לו בשביל תיקון. כל איפה, אפילו צדיק אחד, עושה פעולה, וכבר בא, ואפילו צדיק אחד בא לצדיק אחד בא והתיקון שלו, ועדי זה מתקן רק את עצמו, מתקן את כל אלה שיש להם שייכס אליו. ומילא, אז אותו דבר פה, כמו שיש, כמו קין נספזי, כמה נשום אצלוש בין האימס. אבל הוא מבין עדי שקין, כל התויר, הוא מבין עדי שהוא קיים את כל התויר עד שלו ימתנה. אז ומילא, עדי זה נשאה לי אויסטר נשום שבין העם שיש להם אחיזו בתויר. כדי שאוך הזה הרבה מבין בשורש האנשים, אז שיהיה תויר, אז הוא מילא כשהוא עלה, יתעלה איתו כולם, הוא מילא באו להתגעיה. אז הוא מילא אנחנו עכשיו פה במו העיניים, שיעור שישי, פעה של דבורם דבר מס חי לדבורם, כי באמס, בכן בכל דור ודור אלה. בכל דור, ולאו דווקא אבו מביני, עוד מעט יגיד לאו דווקא צדיקים, כל דור הוא כך,
כל הצדיקים הם בני דויר, גם כל הצדיקים בני דויר, כל פעם שמרגיזים אותם, כל פעם שעולה המידס, כל פעם שעולה מצב של דינם, במקום להוציא את המידס, מחזירים את זה בחזרה לקדוש ברוך הוא. נמתוקים בשור שכמו שקוראים את זה, אז אדון המלך כתוב, הקים אומר לו, יקר לנהר רגע רבי במקום. ומילא זה משפיע לא רק עליו, משפיע על כל הדור שלו, כמו שמעת, משפיע עליך, משפיע על הבית שלך, על כל הנירום עליי, ועל כל בני ישראל, אמן. וכל זה ידי שמשבדם אוי שם לתוירה שנקרו בינו. אתה מתבונן שבעצם אין שום נידה שנהיה אצל האדם בלי שעברה קודם את הדינו. שם מתחיל כל הדינו. כל מידה זה כבר צמצום, מידה זה לשון של צמצום. הצמצום הראשון זה שמתחיל, הדינים הראשונים זה מתחיל בדינו. אותו מקום של דינו ברגע שאתה מתבונן מאיפה זה בא המידה הזאת מדינו, עצם התבוננות הזאת נמתוק עם כל הדינו, מסברים ומסלבנים כל המינס. אני קורא לזה בינה, זה מקום של המפגש, כמו שיש בין מדינות, יש אזור מפורז כמו זה. אנגלית כמו זה no man's country, זאת אומרת, אין שם אף אחד, בכל מדינה יש בצורה של אדמה ששם אף אחד לא גא, אף אחד לא מסתובב. אותו דבר, מתי שאתה מגיע למקום הזה, של האזור המפורז, שאותו ובואו, שאתה לא שם, ואתה רבון שלו נמצא שם, אתה לא רואה אותו, שם זה המקום, שם זה המעבר בין העולם המוגבל שלך, שזה הידיעה שלך, שזה בעצם מוגבלת, להגיע לעולם הטוב, שזה כולו, יש בזה הבנה. רק אני לא יכול להבין את זה, שם הם יותר את ההכנעה, שם זה המתוק הזדינה בשורה שלנו. וכל זה נהיה רק על ידי תוירה. כי התוירה הוא הכי גבוה שאדם יכול להגיע למקום שקוראים לזה בינו. אז ברגע שאדם חי ככה, שבעצם הדינים מתוארים אצלו לא בשביל להרגיז אותו, לא בשביל לשבור אותו, לא למשוך אותו כלפי מטה, אפילו זה בא איזו הזדמנות. זה אתגר בשביל לעלות אותו, נמתוק, שנמתוק עם כל הדינים. ברגע שאתה חי בצורה כזאת, אז לא רק הדין הזה נמתק, כל הדינים שלך עצמך נמתקים. זאת אומרת, אתה רק רואה את הצמצום, אתה רק רואה את זה באיפה שהרגישות שלך מעלים. חבור שם לאדם יש עוד 9 ילדים, 10 ילדים, 9 מוצלחים. בעצם הדינים זה גם ב9 המוצלחים. למה? כי שם הוא בגאווה. שם הוא חי שהוא עושה את זה, ומאל זה עוד יותר צמצום. אין אני יכול ללמוד ללמוד איך. לא תעשה את החסד. והילד עשי שפתאום עושה לו בעיות. מצד אחד, בשבילו זה נראה בעיות שעולה לו המידס, עולה לו הקעת והפושות וכן הלאה. שם ישמור, אבל שצריך לזהות שבעצם במקום להיכנס פה לכעס, הוא ייכנס פה לרחמים. הוא ישמע שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה שיביא עכשיו המתוק דינים בשורשים. ואיפה הדינים? הדינים לא בזה, הפוך. זה הילד עשי כבר מביא לו את הרחמים. הדינים זה בזה שב9 אחרים החזקת את עצמך הגדול. ומילא די המתוק נמתוק עם כל הדינים. אדם צריך לדעת כל פעם שהקדוש ברוך הוא נותן לו איזשהו אבוידה, הוויד הזה זה לא בשביל הדבר הזה, זה לא יותר מסיבה שתוכל להמתיק את הדין בכל הדין, לא רק בדין הזה. זאת אומרת, לא רק הדין שלך, וכל הסורים שלך. כל הדברים, איחרת משהו, עשית משהו, ובדיוק זה לא היה בזמן שחשבת, הכנת איזה שמחה. תדע לך, לא רק הדין הזה שאתה ממתיק ברגע הזה, להיכנס לעיבוד השתנות, רק אתה ממתיק כל הדינים, ולא רק כל הדינים שלך, כל הדינים ששייכים איתך, לא כל השם שייכים איתך, כל הדינים של כל העולם. מסברים כל המידס, נורף נחורה, למטו, ונעשה ביטל, נעשה ביטל הקליפיס בחלוליס, בנושא הזה שאתה שמעת, ולא רק אצל היהודים,
אגם בשלווס אימס אוילום ואחיזם בקליפס רעיין מזבטל. ועבר הגויים עצמם, אנחנו מפרנסים הכי גדולים שיכול להיות לסטראחם. הערך הדי הלושנור והאכילס המחלויקס, שכולם עסוקים במקום להשתיות, במקום להביא את הכל לבן שלהם. עצמנו מפרנסים את זה לגויים, אבל ברגע שאתה חי, את המניעה שלא להיכנס למחלויקס לסטראחם, או שאתה לא נכנס לכעס, לכל מידה ומידה, אז בעצם אתה מפסיק את העניקה שהגויים שולטים עלינו, אנחנו עם זה, אז מאלה זה תלו עלינו. זאת כל אחד ואחד צריך לדעת, יש לו אחריות, חוץ מעצמו, על כל הסובבים אותו. כי באמס, אם היו אויסן קין ישראל בכלולס, לא רק הצדיק, הכל יהודי ויהודי, יש פרט לכלל, משתמש לספרסם הסתמיד. אדם, נכון שהוא פרט אחד, אבל הוא חלק מהכלל. כמו אויסיס וטויר, נכון כל אוס הוא פרט, אבל הפרט עצמו בלי הכלולס אויסיס, הפרוס וספר טויר, אז כל יהודי צריך לדעת שכל מה שהוא עושה, יש לו שייכס בכלולס, מפל בכלולס, אם יורד לו מידה, מתעורר אצלו איזשהו מידה רעה, שידע שהמידה הזאת בעצם זה הזדמנות בשבילו לא רק לתקן את המידה שלו, לתקן את המידה בכלולס בכל כלל ישראל. יש את הגמור אומרת שבאזור של הבינה היה בוטנס, היה שם מגייפה. וחזרו שבאזור של הבינה לא היה מגייפה, באזור הזה, כל אזור היה חוץ מאזור שלו. כולם כתבו שזה הזכות שלו. סוף הגמור אומרת, לא, זה לא הזכות שלו, זה היה, היות שהיה כל כך הרבה לבייס, והיו צריכים הרבה כלים לחפור את הכפרים, והיה אחת, והוא הלווה כל פעם כל הכלים שלו לאחר הקדישים. זאת אומרת, הוא עשה חסד, והחסד הזה לא רק השפיע עליו, השפיע על כל האזור. זאת אומרת, זה הנקודה של חסד. חסד זה נקודה שבמקום לקחת לעצמי, אני נותן לאחרים. כל אחד בגבול שלו, ככל זמן שאתה לוקח, הלקיחה עצמה גורמת לך טיפת, גורמת לך גאווה, גורמת לך צמצום עוד יותר. ברגע שאתה נותן, זה בעצם הבחינה של מסירות נפש, ואתה מחזיר את הכל, כאילו אתה נותן, הרבה שלו נתן לך בשביל לתת, אז מילא זה עצמו, אתה מבטל את הדינים לא רק ממך, אתה מבטל את הדינים מכולם, וסוחטה וצדוקה פרוי, וצדוקה טסלו ומובס. צדוקה זה בעצם לוקח את האדם מהמובס הפרטי שלו, מהניתוק, מחזיר אותו בחזרה לחיים כבר. אז מילא, אם קרן יסוע וקלולס, זה אמרו שמאוד הרבה היה מדבר עם זה, מאוד הרבה מודבי בפרדיס 22, שאמרו שהתענן מאוד, חבל של לונדון תוירה, לטעניק עצמי, ולא חושבים על נויסן התוירה. זאת אומרת, אם בן אדם מסגוע בתוירוסוי, לוקחים את התוירה שלו, החיצוניים והקליפס, הם לוקחים את כל התוירה שלו. וחבל מאוד, שבמקום להעלות את התוירה לשמיים, מזינים בזה את הקליפס, אם מערכים את הגוליס. כלומר, כל מחשבה שאדם לא מערב בתוך את הקדוש ברוך הוא, ואדם לא ממליך אותו על עבריו הסייסו, זה עצמו מסך מבדול בינו לבין קרינו. בעצם הגוף על אמיתיות ותאוותיו לחומר הגס, זה עצמו מעיד במלך השמיים. וכל עבוד, כל אחד צריך לעבוד על המקום הפרטי שלו. הוא צריך לעבוד את בוי במסירות נפש. מהתלושן זה חצי שניים, זה חצי רייס נפשתי כפעם, אייבשני. אחרת זה לא הולך בשום אופן, כל אדם רק רע ומאיר, רק חוזר על זה. זה כתוב איש הלוקח לעצמו מהתויר ומהמצווס, או איש על זה מסך המבל, עושה כאילו שתי רשיאס, מזה נזוינים הקליפיס, החיצוינים, משקים אותו בגליסה, או ידבי כל הדברים, כל הבעיות רק מתחילים לזה. אבל זה דעה שזה לעבוד של שנים, זה לא בא בשנייה אחת, זה לא כך בקלות. להגיע לכך, כשאדם עושה מיצו ולומד תורך, שנפלו הם כולם התפעלים ממנו. זאת אומרת, זה כל העבודה של רבי עקיבא היה
מוסה יובל יהודה כמנו, עד כל שנייה, שכל מה שיובל יהודה, מה זה יובל יהודה? מסייקה של באזל, מה זה מסייקה של באזל? כל אחד עם הכאבים שלו, זה מסייקה של באזל. וכל פעם שבא, נתן לנו את הכוח, מוסה יובל יהודה, והכמנו, שאני יכול לשמוע שם, שמע יסור השם אלכה נשמך. ברגע שחיים ככה, נבוא יסור משירות עם כל הדינם לתויר, או יביט לקליפינס, לגמרי, ולמה? אין הכי זה במידס הקדישה, ברגע שהקליפס אין להם שום הכי זה במידס הקדישה. ומאלו, הנה זה כבר לביאס המשיח, כי מה זה משיח? כמו שאת אומרת, אנשים הם כבר פה לשון, אין שמיינן, אנשים חושבים, שרוצה אני לומר לכם, יש החושבים שתקופת המשיח תראה אחרת ממה שאנחנו עם היום. רוצה להגיד לכם שאתם טועים והכל דמיון. אין בנוי למזל למויס המשיח אלא שיבד מלכיס בלבד. מה זה שיבד מלכיס? זה אומר הביאס המשיח זה הבחינה שקוראים לזה שלימוס הביאה. זה הביאס המשיח. מה זה שלימוס הביאה? ושאדם יהיה בשלימוס. מה זה שלימוס של בן אדם? שהוא נאבק עם כל התחושות שלו, הפנימיות שלו, הוא אומר, אין אוי מלבדוי. זאת אומרת, המשיח זה תלוי בכל אחד בפרט שלו. כל פעם שאני שמרגיז אותך, כל שמשהו הולך לא כמו שרצית ללכת, במקום לתרגז על השני, ואתה שומע, תואב לי, כי הנה יש לי למען הלמד ככך. אתה מתחבר לרגועים של כל אחד ואחד, וזה אומר דוסיס, דוסיס בחינו לפי משיח. זה נקרא, השתחררת משיבת מלכיס. כי אצלך מתגלה הרגועים שלהם דרך עמיד השכים זה מלכיס. עמיד השכים זה מלכיס זה דינם, אבל אתה משתחרר משיבת מלכיס. זה אומר להיות משוחרר מכל מיני דמיונות, פנטזיות, מאחיז אין עוד מלבד רואה. כי כל זמן אנחנו משובדים בשיבת מלכיס, נראה הדמיונות והפנטזיות כאילו זה מציאות ממש, ואנחנו משובדים להם. ברגע שאדם יתנתק מזה, אז מילה זה עצמו, הוא השתחרר מהשיבת מלכיס הפרטי שלו, וזה גורם גם להשתחרר מהשיבת מלכיס הכללי. מויש יקוסף, מה כתוב לוסד לו וסליח עתימו? אבא מנעורץ. מה זה יהיה חתימו? אבא מנעורץ. מה זה יהיה חתימו? חתימו זה בלתי לקליפס. מלבי זה שאדם מבטל את הקליפס עצמו, שהקליפס שלו, אוטומטי, ההפך כל העמם, סופו, בירה לעובדי שכם אחד, אוטומטי כולם. למה? שעדי המיתו, ברגע שאתה במקום להוציא את הכעס, אתה להוציא את המידה שלך, ראות הכין, אתה והכוי. אתה צועק שם על הקודש ברוך הוא. זה אומר, אתה לא רק לא נותן להם את הכוח, אתה גם מייבש את הגוי. וגם אתה מפעים, נפחים איך מגוי זרם עיר, מה פירוש? כל המיבה, אני גורם את המיבה, שיהיה נמתוקים ומשיבודים לתרדה. כמו בעבור שנה סיגיירים ונזכר בי לקדיש ובלבית לקליפיס, אז לא רק כל הגויים, הכל הימיס נכנועים תחס יד ישראל. זה הספסם הסמי אנחנו רואים בראש השונה. כל יום ואולי יקירי ויידי כל יויש וישראל וכל חוטך וקבר את השור החדוש. נעשה לכל יויש וישראל. אמר אומר שכל זמן שיש משהו מתנגד לה, אביה, לא באנו להתיק עם השום. המלך, איך אני יודע אם אני בכיוון הנכון? כל זמן שיש בסביבה שלך שלא נכנעו, זה עבורי נשכה. זאת אומרת, ועל כן, נקרב לך, והשם אלכי, יש מהי וספס זכו, בצורה כזאת, שיהיה יקיר ויידי כיש וסייב. צריך עוד שכבר כך ברור אצלי, אבל נשפיע על כל הסביבה שלי. זה כל העבוד. ועבוד נעשייני הוא רבי, שם נשמוע. עבור שאין עובדם כן בשכל הזה בכלולי. אז פה מתחיל להביץ קצת.
זה מאוד מזכיר את הדיבור שלו שם מדבר, שאין אף אחד שעובד ככה, כל אחד עם האינטרס שלו, עוד מעט יגיד את זה, שחיקים מעט מזיישום, זיישום, דומח צדיק, אבל איסי בני עלי והם ראותם ועדרה, וכל מה שלומדים את התורה, כל אחד מחפש רק להוריד את השני, כל אחד מחפש רק להגדיל את, את עצמו, שרוב מעשה אוילם מקיל כולם, שרוב עסק תירוסם היא במידס רועס, בפניאס וגדלס, כנוי דבר מנסני הרמם, שעדי זה עדה ולא די שאין המשחק מרועי המידס שמשבת, וחזו שולם הוסיפם והולכם לכל דוי ודוי. רק שלא משבדים את זה לבין שלם, רק מוסיפים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, השם ישמו, ויש את המכתב שבמכתבים זה כיף כל זין, זה בו ששם הכותב, זה כתב שהשכינה גלתה איתנו, ואין איש שום הלב לאים המאפו, ואין יודם את צערה שלו, עד שמחריך מלמעלו, עדי כל מיני סיבס, תדע לך, זה סך הכל להרגיש את הצער הגודל של גודל השכינה. יש להם נפוש של סיסרואל, שיש להם חלק נכבד שמרגישים את הצער, ויש כאלו שפחות. אבל הכלל הוא שכל הפתקות וכל הנעשה מסביב לאדם, אם בניון הפרנסוס, אם בניון התויר שלו, צורך הגיפו, תדע לך, הכל זה רמזים, סיבות מן השמיים, להעיר לך עם א', את הבחירה על חויבס אודם בו אילומה. מה זה חויבס אודם? תיק נפשה די גילה מדויסו ובברגע שקודש בו לקח ממך את הדס. נתן להעמיד את סרוס להתגלות אצלך, זה בא בעצם לאתגר אותך, וזה בהזדמנות, השבו להם לעבר אוילום, ועל ידיהם לעב את השם מסבוך, והבחינה כי ממנו ניקח לעב את השם, רק משם. זאת אומרת, כל התואר שהוא למד, זה הכל בשביל להגיע לזה. ואם אחד יש לו המידה של כעס וקבדנות, הוא צריך לעמול כל ימי חייו. אמרתי, למשל, כשמאים לבית שיש מלא כלבים מסביב, אבל הבית יצא החוצה וצריך לכלבים לשבת, אבל הכלבים באים להריח את האורח, תנשמק לו, ואחר כך הם לא עושים לו שום דבר, אבל כל פעם הם חוזרים בחזרה, עוד פעם להריח, עוד פעם להריח. מה זה? כל פעם באים להריח לראות אם אתה עוד נאמן, אם רק מרגישים שאתה מפחד, ואו, אז אתה בא לבית צריך עוד פעם לצורך לשבת. זאת אומרת, אדם לא מתפטר מהכלבים שיש מסביבו. אבל אם הוא צועק, רבוין שלו אלון, הבעל הבית, תעזור לי, והבעל הבית אומר לכלבים לשבת בשקט. הוא אחד האורחים פה. אבל הכלבים, התפקיד שלהם זה לשמוע לבעל הבית, לא לשמוע לך. אם אתה רק לוקח משהו לעצמך, מתחילים עוד פעם לבוח. זה מסומם. אדם יש לו מידה של הכעס וקבדנות, צריך לעמול כל ימי חייו. כל האמצעים עומדים לשיסו. תפילה, מעשים, כל מה שאתה עושה, תמיד יצוץ לך איזו סכנה שמה. זה סכנה של מחשבות, של דיבורים, אבל זה הדרך שאת יכול להתקשר לדברים שלנו. ומאלה, מחשבים רגע, אם אתה שוכח, יש כך, זה התהום פעילו, יודעת ויפל עבד. ולכן זה כל מידה ובידה. ומאלה, בכלל זה רבו שקרא לזה אמונה פשוטה. למה זה אמונה פשוטה? שבכל סיבה, בכל יסורים, בכל הכאבים שאנשים גורמים לו, מפח נפש, שיודעים לחייו, אין הם אלה שליחי מעלו, באים לעזור לך, להציל עם הרד השחס, לפקוח עיניים, עברס לקו ולקדישה, שהתואר תהיה תואר השם, התפילה יהיה תפילה לקרח חי, לא בשביל להתקרות, לא בשביל מיצה סנושה מלמודה. האדם צריך ללמוד, לדום ולהחריש ולקבל כל אבני הבליסטרוס מצד כל מיני אנשים. אפילו אנשים הגרועים
גם לא לשיר מלחמה לאף אחד. צריך להאמין שמאיס השם הוא איסי זויס. ואין אדם נויקף אצבע אל אם כן אחיזנו למעלה. אף אחד לא יכול לעשות לך שום לך. כל פגיעה או צער שמצרים אותך, תדע לך כל זה בחשבון נוקף. מייס השגוך על יוין ובחין את הרחמה מבח כשמי. ורחמה להציל את לחיים הצרכים, זה נכתב במכתבים כיף חוזאי. אז ממילא, אנשים שמצרים אותי, יש להם את הבחירה. להיות שליח עם אלו או לא. זה נכון. תלבוק להתחשבן איתם. אבל איתך, החשבון שלך, זה צריך לדעת. סיבס גור השניים בשלך, זה סחיס עד איזכה. אותך הולכים לזכות. ברגע שאדם חי את האמונה הפשוטה הזאת, ויתחיל לחיות כך, יפסק יצורס. יקבל השל והנפשס. ואף יוכל לחזור בחזרה לכל עמים תחילו. על כל צריך מתוך שיפלס נמיך הסביח. ואז לי לכוי לי ישומה. ואתם תקשיבו לקול שלי. אני מייעץ לכם להפסיק לחלוטין כל המחלוקת. כל הדנטרס. כל התנצחיות. כלא יוצא מזה שום דבר. שום תעלת. לא לכבוד, לא לפנסה. לא לטוב את המשפחתו. תתחיל את הדרך בחיים לשתוק לכל אדם ולא להרר אחרי כלום. אגן ששמיס, זה מלך לסלוח לאנשים שצירו אותו, יאהב ומאהב או עזו. למה? כי הם דווקא היו סיבות שרזיר אותו בחזרה לרבוין שלהם. קודם זה מביא את הגולה. נגמור פה עוד פעם, אבל נסי נרבם, אנחנו חוזרים על הרעניים, שאין עובדם קיין, נסייך על זה בכלולס, כי מעט זעיר וזעיר משום, ונעליה הם אמורות, ומעט רע ברוב מעשה רואי לו מקלקולם, שרוב איסיק תירוסם היא במיד אסורס ופניאס וגדלס, כמו יונסן רם, וזה עד רב לא ידע שאין מנסח נסוי עמיד שמשבד או משובה, עמיד אסורס שהיה לו בעבר, אלא נוסיפם והולכם לכל בו יבודו למילה, די זה שם ישמוע עצים שתי פעולות, א', ממשיכים על עצמו אסדין וחז השולם, ובאת נותנים כוח לקליפיס, שעבור זה מסחזיק ומסגר לשאול וסעמם, העם מקבלים כוח, נשמה את קודם של יסוע, כל הקובץ של יסוע נעקבו, ונמשך הגולס המה עבור הדין החדוש וגם לשום. עד שירחם השם על עמרי, כל פעם שיש לך איזה כאב, תכיר שזה בעצם רחמים שהקדוש ברוך נתן לך באותו רגע, וישקף וירא לרחם על עמרי. אמרנו פעם כתוב בסליחס אומרים מי שאונו ליצחוק ליצחוק בנוי ששאוכת על גב המזבח פי עמייני מה זה מה יצחוק הביני יצחק בנוי כשנק לגב המזבח והיא ענייני איזה תפילה יצחק הביני ביקש מתי שנק לגב המזבח שריד אותו מהמזבח שאבא שלו יפסיק מה הוא ביקש שם מה הוא ביקש שלא יפסיד את המוח שלו זה צריך לבקש מהקודש ברוך היא שהקודש ברוך היא ירחם על עמרי וישקי וירה לרחם על עמרי ויעשה למען שמוי הגודל בעצם אנחנו עושים את זה הפרסום יהיה לקודש ברוך לבד, וכל אחד איפה שהוא הולך, כמו שאמר זם, ורואי כל עם לאורץ, כשם השם, ניקלו איכו ויורי ממכו, כל טיפ.